שלום חברים, שוב אנחנו בטיפ היומי שלנו. הפעם טיפ קטן ליום גדול. הטיפ שלנו היום, אל תשנו עם כלבכם במיטה. נכון שזה נעים, נכון שזה נחמד, זה אפילו מחמם בחודשי החורף, אבל זה עלול להתפרש אצל הכלב בצורה שונה לחלוטין ממה שאתם חושבים. כלבים חיים לפי מעמדות. אנחנו אמנם החברים הכי טובים שלהם, אבל חייב להיות מעמד בינינו לבינם. זאת אומרת, הם צריכים להיות למטה, ואנחנו צריכים להיות למעלה. זה לא מוריד כהוא זה מהאהבה שלנו לכלב. הטיפ שלנו היום, תשנו אתם במיטה שלכם, ושימו את הכלב למרגל לו את המיטה שלכם, על המיטה שלו. קרית, סמיכה, כל דבר שיעשה לו נעים, אבל הוא בשלו, ואתם בשלכם. כך הכלב יבין את מעמדו, כך הכלב יהיה לו כיף, וכך אתם, בסופו של דבר, תגיעו למצב שהיחסים שלכם עם הכלב טובים, מאוזנים ונעימים. להתראות.